אוי, קרן, אחורה. קרן. שנייה, נועמה. הוא לא יתקוף אותי, אל תדאג. צלמת סרטון? קרן. אוקיי. קרן. תתרחקי בבקשה. אוקיי, אני הולכת לאט. סרטון? יופי, וואו. אוקיי, אז אני אגיד שישמעו אותי את הקול שלי. קודם שמעו אותך קורא לי. 8 מטר מאיתנו. 8 מטר. זה קצת מטורף, אבל יש פה הרבה מכוניות. האנשים מתחבאים קצת מאחורי המכוניות. רואים ממש שהוא אוכל את הבריז עכשיו. קרן. אני הולכת אחורה. אומייגאד. ופשוט הולך על הכביש. אומייגאד. כנסו לאוטו. אבא, נו די. כנסי לאוטו. זה נורא מסוכן. כנסו לאוטו, בבקשה. כנסו לאוטו, בבקשה. גיל, לך אחורה. רואים גם מהאוטו.